ועדיין לא מצאתי מקום להיות בו. דרך הביתה ארוכה, וזה נראה חסר תקווה לזרז את התנועה. הדמעות יורדות, ודמעות יורדות. כשנגמרות לי המילים ונראה לי שאין לי דבר חכם, אני מגלה שהם טועים, ואז אצלך אני מוצא בראשי בניו יורק, הלכתי לאיבוד בין מסכים, מסכות, ואיך מזה אני יוצא, את חבריי אני לא רוצה, לא רוצה. Thank you.